מה אתה אומר? סקרים, בואו נדבר על הסקרים אולי. אתה תתחיל בסקרים ואני אסגור. הסקרים האלה שזה, אתה יודע, תמיד אומרים פייק ניוז, אני קורא לזה פייק סקרים, וגם אני וגם אתה לא אוהבים סקרים, צריך לומר, נכון? הרי זרקו לנו מדי פעם, מדברו על סקרים, אנחנו לא אוהבים סקרים. והסקרים האלה, גם בארצות הברית וגם בארץ, חיים לפיהם. כלי התקשורת השונים בונים תזות שלמות על הסקרים האלה, תפיסה שלמה שכך זה צריך להיראות, אלה יהיו התוצאות, כל הדברים האלה, והסקרים של ארצות הברית דיברו על ביידן בענק, בגדול. לא היה, לא נברא. ואתה יודע מה, אני רוצה לקחת את הסקרים האלה ולרמוז כאן לכמה מפלגות בארץ. הלו, ימינה, מה סקרים, לא סקרים? אחי, אני אגיד לך משהו אחר. אני אגיד לך, ללכת עכשיו על סקרים, לא שאני מבקר את הבחירה שלך במה להתעסק, אבל בסוף ככל הנראה ביידן ניצח. אז כאילו, הסקר היה גבוה, הסקר היה נמוך, זה, אתה יודע, זה חלב שנשפך. אבל גם הסקרים, לא הביאו את הניצחון בדרך הזאת. ברור. ולא במקומות האלה. מה שכן באמת מסוכן ובעייתי, הטענות על זיופים ועל עבירות על טוהר הבחירות שיש במחנה טראמפ, ויכול להיות שזה בחיינות, ויכול להיות שזה לוזריות, אבל העובדה שטוויטר מצנזרת, מצנזרת עיתונאים, מצנזרת פוליטיקאים שמעלים את הטענות הללו, רק מידע, רק... הנשיא עצמו? רק, תשמע, אצלי זה רק מחזק את התחושה שאולי יש דברים בגו. אני גם נזכר בבחירות אצלנו, שים לב לשמאל הישראלי היום, בפיד שמאל, בטוויטר, כן? אם מתייחסים, מה הם אומרים? הוא בכיין! הוא הולך ומוכב, הוא הולך לבגץ האמריקאי, ופתאום... הלו, אבק, אתם אמרתם משהו שמלצר התערב פה בתוך הבחירות, הזמין פה את השטויות של הפייק בוטי. לא רק שלא אמרו, עודדו, הפוך, חיים איתם, חיים דרכם. ולא הגיעו הפרוטוקולים וכו'. אני מאוד מאוד מודאג מתואר הבחירות בכל המדינות. אני עדיין חושב על הבחירות שהיו פה באפריל 2019, ותהרוג אותי, תעיר אותי בכל שעה, אני לא משוכנע שהבחירות האלה היו טהורות, ו... לפחות סדר. לא נתנו את ההוכחות להוכיח שזה אחר. אם אנחנו הולכים לסיבוב הבא, פה זה צריך להיות, וואלה, כי מצלמות, ועם הקלטות, ועם הכל, לא... וגם אפשר... אז יגנבו אותך. לא, אולי יגנבו, כן. כן. טוב, יאללה, בוא נתחיל. עולים לגנוב. הערב בסיפור המרכזי, המתח בסיאו, לאחר ספירת מרבית הקולות, ג'ו ביידן מוביל על טראמפ. האם ייכנס נשיא חדש לבית הלבן? מיד מיטב הפרשנים יהיו איתנו. שגריר ישראל לשעבר באום דני דנון בריאיון מיוחד לקראת ההכרעה הצפויה. המשבר הקואליציוני מסרב להסתיים, וכשבנוסף הריבונות לא נראית באופק, השר לענייני התיישבות צחי הנגבי יגיע לאולפן. הצעת חוק חדשה תובא לכנסת כנגד התבססות המסתננים במדינה. מי השרה לשעבר שתרפדה את הצעת החוק בעבר? וגם חבר הכנסת מתן כהנה יגיע לאולפן וידבר על הקלות במסלול ההכשרה לטייסים עקב שילוב נשים בקורס היוקרתי. הסיפור המרכזי, מתחילים. ושוב, ערב טוב לצופות ולצופים. מחר תזרח השמש, אל תדאגו, הכל יהיה בסדר, ועם ישראל לא מפחד. והגשם בא גם כן, אז טוב. עם ישראל לא מפחד מדרך ארוכה, אבל במקום רחוק בניו יורק, במנהטן ניו יורק, נמצאת טל איינריך, ואני לא חושב שיש את בשורות, נכון, טל? היום היא לא על אדום, אתמול היא באה על אדום, זה אומר משהו. טל, אנחנו לא אנשי בשורות. תראו, אני עכשיו ממש, תוך כדי שאני מדברת איתכם, אני גם מתעדכנת. העדכון האחרון זה שקמפיין טראמפ מבקש ספירה מחודשת בוויסקונסין. כלומר, מבחינת קמפיין טראמפ, המצב כרגע לא עבוד. יש איזושהי דרך ככה מאוד מאוד צרה, אבל כמובן שהיא צריכה לכלול הרבה מאוד עירורים, הליכות לבתי משפט, בקשה לספירה מחודשת, לבדוק בזכוכית מגדלת כל טופס במקומות הקריטיים. זה נראה שהוא משחק דיפנס, איך שאומרים ביד אליהו. כן. קוראים לזה חל נוקיה היום? כן, חל נוקיה, דיפנס, שחק בונקר, אנחנו קראנו זה בפועל יהוד. תגידי לי, אבל כמה, מה אומרים בארצות הברית? כמה התכנות יש לזה? כי אני כן שומע שחלק מהרפובליקנים כבר, את יודעת, קשה להם, זה זעים באי נוחות, אומרים כאילו, אוקיי, כבד את התהליך, או שעדיין הוא מקבל גיבוי מהמפלגה. תראה, כל הזמן מתפרסמים דברים נקודתיים שרפובליקנים מעלים, כמו איך יכול להיות שבמישיגן למשל יש יותר קולות מאשר מספר המצביעים הרשומים, או איך יכול להיות שיש ריצת 100 אלף לאפס לטובתו של ביידן במקום מסוים. כלומר,
יש דברים שיכול להיות באמת ששווה לבדוק, יש דברים שאולי נשמעים כמו תירוצים. לכל צד יש סיבות טובות, בוא נגיד ככה, להתבצר עכשיו בגרסה שלו. מה שכן, בטוויטר מצנזרים הרי צד אחד. כן. אתה שמת ממש את האצבע על המקום שמפריע להרבה מאוד אנשים. צריך להבין שמערכת הבחירות האמריקאית, השיטה, איך שבן אדם מצביע, זה לא מה שאנחנו מכירים בישראל, שזה מאוד פשוט, שאנחנו שמים פתק אחד ולא מקשקשים ולא מקמטים, רשומים בקלפי ומגיעים עם, עם תעודת זהות וחותמים שם בצד ו... הכל ודאי, כמו שאנחנו, גם אצלנו, אתה יודע, יש כן, אבל צריך לומר, אולי הצופים לא יודעים, ארצות הברית, גם השיטת ההצבעה וההכנסה של ההצבעה, לא הצבעה בדואר הייתה, אבל משלוח של מעטפות לבוחרים, יש פה כמה דברים שנראים... ומועדים. ואתה אומר, זאת ארצות הברית, ולמען השם, זה לא כאילו, אתה יודע, זה לא קזחסטן. בדיוק, בדיוק. אתה יכול במקומות כמו ניו יורק, למשל, תיאורטית להגיע לקלפי בלי תעודת זהות, כי זה פוגעני, נחשב אם מבקשים ממך תעודת זהות, משהו כזה. למרות שבבר הרי מבקשים ממך את התעודת זהות בשביל להיכנס, ולא תהיה לאף אחד בעיה להציג אם אתה רוצה להיכנס לבר. אבל, והחתימה שלך צריכה כביכול להיות בדיוק כמו החתימה שמופיעה אצלם במערכת, אבל אתם יודעים, הדמוקרטים נמצאים כרגע במגמה, המסר שלהם זה כל צריך להיספר, כל תופס צריך להיספר, והרפובליקנים אומרים כל תופס חוקי, כל חוקי צריך להיספר, כלומר, ואולי יש לנו איזשהו אזור אפור שם באמצע, ושם יכול להיות שבתי המשפט... אז לדעת, ונסיים בזה, אני לא יודע כמה, לא שאת אמורה כאילו להיות ה... הליינרית בווגאס, אבל אם היית צריכה לתת, אם היית צריכה לתת סיכוי למהלך הזה, למהלך המשפטי, או מה שאת שומעת ברשתות... ועוד לא ניצח ביידן, צריך כן, לומר, לא יש עוד סיכוי כן, מסוים. אבל כן. אנחנו מסתכלים, אתה יודע, אפשר להתעלם מהמציאות. זורמים עם אמריקאים. כמה בערך, בעצם כמה שפיל יש לטראמפ ללכת שם? קודם כל, הליינרים של וגאס נותנים את זה לביידן כרגע. Yeah. ואגב, לפני, בוא נגיד, 9-10 שעות או 12, אני כבר מבולבלת. זה היה הפוך לגמרי. הסיכויים הפכו לטובתו של טראמפ. אז הליינרים כנראה יודעים מה שהם... מה שבטוח שהם מרוויחים בכל מקרה. כן, הבית תמיד זוכה. בדיוק. טוב, אז טל, אנחנו נחזור אלייך ביתר, אנחנו נמשיך לדבר איתך, וכאילו, ובכל זאת, את במנהטן, זה גם... אולי תחזור לאדום, מי יודע. ויש גם כתבה שהלל ביטון רוזן שלנו מכין על הלילה הסוער הזה. בואו נראה. You just take a look at all of these states that we've won tonight, and then you take a look at the kind of margins that we've won by... And all of a sudden, it's not like we're up 12 votes and we have 60% left. We won states, and all of a sudden, I said, what happened to the election? It's off. And we have all these announcers saying, what happened? And then they said, oh, because you know what happened? They knew they couldn't win, so they said, let's go to court. And did I predict this, Newt? Did I say this? I've been saying this from the day I heard they were going to send out tens of millions of ballots. I said exactly, because either they were going to win, or if they didn't win, they'll take us to court. So Florida was a tremendous victory, 377,000. Texas, as we said. Ohio, think of this. Ohio, a tremendous state, a big state. I love Ohio. We won by 8.1%, 461,000. Think of it. Almost 500,000 votes. North Carolina, big victory with North Carolina. And so we won there. We lead by 76,000 votes with almost nothing left. And all of a sudden, everything just stopped. This is a fraud. on the American public. This is an... תשמע, כשראיתי את הנאום הזה בבוקר... שפת הגוף? כן. נחמץ קצת ליבי. שוב, מה זה נחמץ? בסוף זה, אתה יודע, בסוף זה פוליטיקה. הוא רגיל לרדת על המדיה. זה אגב, מי שעקב אחר כל ה... סיקור הזה של הבחירות, גם פקס ניוז, לא היו איתו. לגמרי, הוא רב איתם, הוא לא היו איתו. לגמרי בפוזיציה מולם, אבל בסדר, אתה יודע, כאילו... אני אומר כך, אפשר, המסלול המשפטי הוא לגיטימי לחלוטין,
גם אל גור פנה בעל שנת 2000 לבית המשפט, ושאלה, באמת... סינים מחייכים היום, אני חושב, שהם... וישים אותם בקורונה ובסוף... ובסוף הזה... רק אני אגיד דבר כזה, גם היום, גם בשעות אלו ממש, יש קורונה בחדרה, יש קורונה בגדרה, יש קורונה בבנה ג'ונדט, או איך שקוראים במקום הזה. בוינה, כן, כל המקומות יש. אבל אין קורונה בשנחאי. יעשה כל אחד עשה את החשבון שלו, מי ניצח. בסוף הנגיף הזה, הוא לא רק שינה את כל העולם הגלובלי, הוא כנראה בוודאות, מה זה כנראה? בוודאות השפיעה. אם נסכם, טראמפ אמר שהסינים הביאו את הנגיף, ואם כך הוא טוען עד לרגע זה, הסינים גם הפילו אותו. יכול להיות שזה התחילת עלייה הסינית הגדולה, אבל אנחנו עכשיו במשהו אחר לחלוטין. שלום חבר הכנסת מתן כהנא ימין. שלום, שלום. תשמע, אי אפשר בלי התייחסות קודם כל, לפני שנגיע לנושא שלשמו התכנסנו. בחירות? אתה יודע, לא, הבחירות בארצות הברית, ריבונות, הימין. סידרו לכם קמפיין עכשיו. בואו נחכה לתוצאות שם. אני חושב שאנחנו במדינת ישראל צריכים לדעת להסתדר עם שני הצדדים. נכון, טראמפ היה ידיד אמת של מדינת ישראל, אבל בסוף האמריקאים... לא יהיה לנו יותר שגריר פרידמן וג'ייסון גרינבלט, ואנחנו הולכים, כאילו, זה דבר שנניח בתוך המערכת הפוליטית. נניח אתם הולכים לבחירות, אתם לוקחים בחשבון, זה שונה מאשר טראמפים נתונים. אני יודע להגיד לך שנפתלי בקשר גם עם אנשים אישים מהמפלגה הרפובליקנית, גם אישים מהמפלגה הדמוקרטית, ואני מקווה שבעזרת השם, כשנפתלי יהיה ראש ממשלה, הוא ידע להתמודד משני הצדדים. כלומר, אתה רואה את נפתלי מתנהל מול ג'ו ביידן, משיג ריבונות, ממשיך את הדברים הללו. אני משוכנע שנפתלי ידע לשמור על האינטרסים של מדינת ישראל היטב. טוב, עכשיו בואו נעזוז לענייננו, אחר כך נחזור אולי קצת לפוליטיקה. אנחנו שוב עוסקים, זה התחיל כמובן בבגץ, אתה צריך לומר, מתן היה גם מפקד טייסת, גם בסיירת מטכ"ל, ויש את כמובן את העתירה של הבנות שרוצות להצטרף, להיבחן לפחות, לעבור יום גיבוש, אבל גם אנחנו מבינים ממך שיש הורדה של הסטנדרטים. לא, זה ממש לא מה שאני אמרתי. אוקיי. אני היום אמרתי בכנסת, תראה, הנושא באמת זה הבגץ של ארבעת הבחורות הנהדרות, שבאמת רוצות לתרום מעל ומעבר לצהל ולמדינת ישראל, וביום שני הבגץ בעניינם מתברר. ואחד הטיעונים המרכזיים בבגץ שלהם זה שהם אומרות, אנחנו מבקשות לבחון אותנו בלי שום הנחות והקלות כתוצאה מהמגדר... לא, הם מדברים פה על סיירת מטכ"ל, לגור, מגלן. זה גיבוש, זה גיבוש רגיל. אין הנחות. הם אומרות, אנחנו לא רוצות הנחות, לא במיונים ולא במסלול. אוקיי. ואני אומר, איזה מזל שחיל האוויר לא עובד לפי הבקשה הזאת של הבנות האלה, בגלל שבחיל האוויר, לנשים שבקורס טייס, יש התאמות מאוד משמעותיות לזה שהם נשים. למשל, כשיש מסע, הם בערך עושות חצי מהמרחק. כשסוחבים משקלים, הם בערך סוחבות חצי מהמשקל. אבל זה מיועד ללא תפקיד של... אבל למה... רגע, אני רוצה להקשור, אבל מה עושים בסדרת שבי? הרי אנחנו יודעים ממלחמת עיראק, טייסות אמריקאיות שנפלו בשבי, לא צריך לפרט מה יכול לקרות להן וכו'. מה, איך, מה, לא, זה לא עולה בה, זה לא עולה בדיונים? אני עוד מהדור שהעצם קיומה של האם יש כזו סדרה, נניח על פי מקורות זרים, זה לא משהו שמדברים עליו, אז בואו נדלג על השאלה. אז יכול להיות, אז יכול להיות שעברתי עבירת צנזורה, יצטרכו לעצור אותי. אבל אני, אבל אראל, אני שוב, אני רוצה להגיד משהו. Yeah. בקורס טייס, אנחנו, אני טוען, אני הייתי מפקד של טייסות, של נווטות, והן היו לוחמות מעולות, הן עדיין לוחמות מעולות. מספר טייסות ונווטות הגיעו לתפקידי פיקוד בכירים בחיל האוויר, כולל תפקידים מבצעיים, וכל זה בזכות זה שחיל האוויר מספיק חכם, לעשות התאמות לנשים, ליכולות הפיזיולוגיות של נשים. עכשיו, כשאתה מכשיר טייס או נווט לתפקיד בחיל האוויר, המשמעות של הפיזיות, אין לה כמעט משמעות. כדי להטיס F-16 לא צריכים להיות איזה בריון קסקסים, לא צריכים להיות מטכליסט, בסדר? ולכן, הקושי הפיזי... עמדות באותו גייקר. רגע, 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 זאת הנקודה. נהגים ונעמוד את ההבדל. זאת הנקודה. הקושי הפיזי בקורס טייס נועד לחשל את אופי הלוחם. וכדי לחשל את אופי הלוחם, אתה צריך להביא אותו לקצה הגופני שלו. אתה עושה לו מסעות קשים עם משקלים כבדים, אבל כדי להביא נשים לקושי הזה, אתה צריך לעשות דברים הרבה יותר קלים. ולכן מזל שחיל האוויר לא עשה את השוויון הזה. בסיירת מטכ"ל. האם, שוב, אני מניח שכולנו, אנחנו סתם לוחמי רגילים, אבל הקושי הוא קשה, הקושי הפיזי הוא קשה. אתה חושב שבחורות, אתה יודע, בממוד יכולות לעמוד בקושי, חיילים רגילים לא עומדים בקושי. למה אתה הולך רחוק? הצגנו רק לפני חצי שנה פה את הסרטון עם הפגז,
בטנק שהיא לא הצליחה להרים אותו. אני רוצה להיות מנומס, אני לא רוצה לחזק. תראו, צריך לקום לומר את האמת. תראו, אני אומר, הניסוי הזה של נשים בקרבי כבר קורה בצהל, וזה בגדודים המעורבים, וקרקל בגדודי הזה. אני אומר, גדודים המעורבים הם לא אומרים שזה. רגע, בואו, תנו לי שנייה לענות לכם. גם שם, הבינו, אחרי שהאנשים שעשו את המסלולים האלה נפצעו באחוזים מאוד גבוהים ולא עמדו בקשיים הפיזיולוגיים שנדרשו מחיילים, הנחיתו לכולם, שם כן, עשו הקלות לכולם בדרישות המבצעיות. ברף המבצעי. ברף המבצעי. ויש את השיא, הורידו את הקיר, ובמקום... פחות מחסניות. פחות מחסניות. בעולם האמיתי, אין לך כיסא. לא, אבל עכשיו אני אומר, כן, כשאתה בקרקל או בגדודי הגנת הגבולות, אז באמת לא בטוח צריכים 9 מחסניות, ואני סומך על צהל שאם הם הגדירו שבגדודי הגנת הגבולות... אתה סומך על צהל בקטע הזה, או שזה... אני סומך על צהל. כי גם בג"ץ והסיפור הזה עכשיו זה ארגוני שמאל שעובדים מאחורי הדברים. אבל זה מה שאני אומר בו, אז אני אומר, תנו לצהל לקבל החלטות מקצועיות, וצהל יודע את העבודה, וצהל יודע שטייסות ונווטות הן מעולות, ומגדילות את המאתר, ולכן כשמגיעות חיל האוויר הוא חיל יותר טוב בזכותן. אבל אם עכשיו יהיה לנו עכשיו ניסיון להשוות תנאים, והם יהיו בצנחנים, בגולני, במגלן, זה לא רלוונטי, חברים, זה לא רלוונטי. הצבא תפקידו לנצח במלחמות ולתת לנו ביטחון. מה שתורם לזה יופי, מה שלא תורם לזה, ניסויים חברתיים לעשות במקומות אחרים. אז אני אגיד לך מה, כאילו, בשאלה אם צהל הוא, תפקידו הוא לחנך את העם, וזה בעצם, או תפקידו להיות צבא מקצועי, אנחנו כבר נמצאים בה, אני חושב, יותר מ-70 שנה. זו שאלה שהיא הרבה מעבר לשילוב בנות בצבא. נראה לי שבצבא האמריקאי הם לא מקבלות הנחה, או שכן. ראל, אני חושב שזה ידוע שהשילוב של נשים ביחידות קרביות בצבאות זרים, זה דבר שלא מצליח. זה לא רלוונטי. זה לא רלוונטי. זה קיים. זה לא קיים ביחידות, בעריות. זה לא מצליח. ואני אומר, הצבא, התפקיד שלו זה לספק ביטחון והגנה לאזרחי מדינת ישראל, ולא להיות החלוץ באג'נדות חברתיות. עכשיו אני אומר, בסוף, הטענה של ארבעת הבחורות הבאמת נהדרות האלה בבגץ, היא פוגעת בנשים. אם הטענה הזאת תתקבל, יהיו לנו פחות טייסות ופחות נווטות, וזה רע מאוד לביטחון. כי אם עכשיו ידרשו פרח טייס, מבחורה שבקורס טייס, לעשות את אותו אורך מסע כמו חברי הגברים, ולסחוב את אותו משקלים, הם לא יעמדו בזה, הם ייפצעו והם לא יצליחו לגמור את קורס טייס, ונפסיד טייסות נהדרות. בוא נעבור רגע, ראית את הסרטון שהליכוד שחרר אתמול או שלשום, קורונה עם בנט ושקד, לא יהיה סגר שני באירופה וכו', ועל הדרך קבינט ה... קורונה האזרחי של בנט, מתי הוא התכנס פעם אחרונה? נעלם, לא? מה השאלה? הוא רק? מה השאלה? מה קורה? אתם לא חושבים שמגיע קרדיט אולי לראש הממשלה על הסגר השני שהוריד את התחלואה וכל העולם היום עושה... אני אומר, א', הסגר באירופה לא דומה בכלום לסגר במדינת ישראל, מערכת החינוך שם פועלת, עסקים קטנים שם פועלים, וגם עסקים קטנים שם פועלים, ולקחת, וכל פעם להשוות את עצמנו למדינות שנכשלות, תקשיבו, יש לנו את כל הפוטנציאל במדינת ישראל להצליח, להתגאות בסגר. אני אומר לכם, זה כמו לקחת מישהו, לקחת את הראש לו, לטבול אותו בתוך גלי מים, לטבול אותו, אז שנייה, לטבול אותו בתוך גלי מים, בשנייה האחרונה להוציא אותו ראש להגיד, תמחה לי כפיים שהצלתי אותך. תגיד לי, לכתוב ספר, אתה מכיר מי שכתב ספר תוך כדי אירוע, שאת אחד לא יודע מה יקרה איתו ואומר לך לנצח? נפתלי בנט כתב, נפתלי בנט לקח את התוכנית שלו, שהוא הציע אותה לנתניהו, והפך אותה לספר כדי להראות, קחו, קחו, תעשו את זה. אז התברר שקטיעת שרשרות הדבקה, 50% משקטים, ו-50% זוכרים רק שלושה. כי זה אנשים מאבדים אמון. אולי קצת צניעות גם שלכם. קצת צניעות. נפתלי בנט פועל בהרבה מאוד צניעות. ואני אומר לך אבל, לנסות להשוות אותנו כל מיני למדינות שנכשלות, במקום להגיד, רגע, יש מדינות שגם מצליחות, להתגאות, זה להתגאות בסגר, להתגאות בקטיעת יד. אני לא יודע מה יאיר לפיד אמר. יאיר לפיד אמר השבוע, שבאירופה הסגר הוא לא כישלון, כי באירופה יש חורף, ואצלנו קיץ. זה, אתם הולכים אותנו? אני לא אחראי על הדברים שיאיר לפיד אומר, אני אחראי על מה שאנחנו אומרים, ועל מה שנפתלי בנט אומר. אתם יצאתם מהמחנה, לפי מה שאני מבין, אתה אומר, אנחנו לא נמליץ על נתניהו. רוב הסיכויים שהם מפלגה יותר גדולה. כבר היו ביחד. אז אני טועה. יכול להיות שאתם כאילו, יכול להיות שהמחנה יתפצל לחלוטין, ואנחנו צריכים לראות את ימינה כחלק מגוש עם בני גנץ ועם יאיר לפיד. הראל, יש לך דילמה שאנחנו ימין אמיתי יותר מהליכוד? יש לך דילמה כזאת? תגיד את האמת. כן. לך יש דילמה? יש דילמה. מאוד מעניין. אז אני אומר לך, הראל, מי ששבר, מי שריסק את גוש הימין, היה נתניהו, בזה שהוא לא רצה אותנו, ואמרו את זה גם חברי כנסת חרדים, אמרו שהוא לא רצה אותנו, זה מסיבות
אישיות, מסיבות לא רלוונטיות, אבל מצד אנחנו, אף אחד פה לא יחלוק שאנחנו מפלגת ימין, אבל אתה יודע מה? אנחנו באים עכשיו כדי לאחות את השסעים בעם, כי אנחנו יכולים לעשות את זה. אני אומר לך, אני אישית, זו הסיבה שנכנסתי לפוליטיקה. אבל העם לא חושב שזו מפלגה יותר ימנית. צריך לזכור שמתניהו לא הולך לבחירות. לפני כמעט שנה, אתם בכלל הייתם בחוץ. לא עברתם את אחוז החסימה. מה אתה רוצה להוכיח בזה? אתה אומר, מפלגה הימנית, הימנית, העם לא ימין במפלגה הזאת. אנחנו מפלגת ימין, אנחנו רואים עכשיו גם מהסקרים שהעם דווקא כן מאמין במפלגה, העם מאמין במנהיג שלנו, העם מבין שנפתלי בנט הוא זה שיוכל לאחות את השסעים בעם הזה, הוא זה שיש לו תוכנית אמיתית איך להתמודד עם הקורונה, ואנחנו בעזרת השם... ולא יישב עם השמאל. אנחנו נעשה מה שטוב למדינת ישראל. אנחנו ימין, בסדר? אנחנו ימין. זאת אומרת, אין סיכוי שתשבו עם לפיד, אני יודע, מרץ, עבודה אם תהיה. ימין שמאפשר לתפור תיקים נגד ראש ממשלה, הרי היום זה הוא, מחר זה אתם. אלא אם כן אתם חושבים ש... אלא אם כן חושבים שכל המהלך... בדרך כלל למרואיינים של ימינה יש תנאים שלא נדבר איתם על מנדלבליט. בוא נשים את זה לשולחן. אני לא עושה. תגיד פה עכשיו, האם הצבתי איזשהו תנאי? אתה יודע טוב מאוד. אני לא הצבתי אף תנאי לרעיון הזה, אתה יכול לדבר איתי על מה שאתה רוצה, אני מעולם לא נפגשתי עם מנדלבליט, מעולם לא דיברתי עם מנדלבליט. אני שואל אותך, אתה יכול לבוא להגיד, נגיד, אני שואל אותך, הרי אפילו אנשים שתומכים בכם, אומרים, נניח, אומרים, אוקיי, יש את היוזמה הזאת, שביבי יקנה, ייקח עסקה, ירד מהבמה, ואז אנחנו נתפייס, כאילו, אתה יודע, הייתה את היוזמה הזאת. אבל אני טועה איתך, אתה חושב שנעשה לראש הממשלה עוול? אני חושב שראש הממשלה יש לו את כל הזכויות המשפטיות להיות ראש הממשלה. ואני חושב שאם חס ושלום ראש הממשלה ילך הביתה בגלל החלטה של פקיד, ומנדלבליט הוא פקיד, פקיד בכיר, אבל הוא פקיד, זה רע מאוד לדמוקרטיה הישראלית. ראש הממשלה, כמו כל אזרח, זכאי לחזקת החפות. 11 שופטי בגץ, פה אחד, החליטו שראש הממשלה יכול להקים ממשלה ולהיות ראש ממשלה. והטענות שלנו כלפי ראש הממשלה הם רק לגבי הכישלון שלו בקורונה, לגבי זה שהוא מקבל החלטות לא ענייניות, לגבי זה שהוא נכשל בלאחות את השסעים עכשיו בעם. ואנחנו מאמינים... שסעים הוא אחד, תראה, הרי מי אחרי הבחירות, אנחנו נמצאים בתוך הפגנות, בעצם צד אחד לא מקבל את הלגיטימיות של הממשלה הזאת. אני רוצה להבין. אני חושב שזה רע מאוד. אני שואל, מי אחראי על השם? מי קורא את הקריאות? איפה הייתם שאנחנו שומעים קריאות איומות כלפי ראש הממשלה, שהוא בוגד? נאמרות שם דברים כאלה. אז עכשיו האחראי לשסע ולפילוג זה ראש הממשלה? אני לא אומר שהוא אחראי לפילוג ולשסע. אני אומר שהוא לא מצליח לאחות את זה. אני אומר שאנחנו כן אלה שנוכל לאחות את זה, אבל אני רוצה לחזור על הדברים. אוי ואבוי לנו אם בנימין נתניהו יפסיק להיות ראש ממשלה בגלל התיקים המשפטיים שלו, כי אפילו 11 שופטי בגץ פה אחד אמרו שהוא יכול להיות ראש ממשלה. ואני אומר לך שגם לחברים שלי שבשמאל, ויש לי לא מעט חברים בשמאל, אני אומר, חבר'ה, אתם מבולבלים. מה אתם מפגינים על זה? די, העם אמר את דברו, היו בחירות, בואו תתקדמו, אתם רוצים, תמחו על זה שנתניהו לא מתפקד כמו שצריך בקורונה. חבר הכנסת מתן כהנא, האמת, הוא אף פעם לא עושה תנאים. לא עושה תנאים. האמת, רציתי לשאול אותם בכלל שאלות אחרות. אוף מוזר ושונה בימינה, לא עושה תנאים. אתה יודע מה, נצל את זה, חוזר לחיל האוויר. נצל, קדימה. תגיד, אבל בעצם אולי, אתה יודע, אמר לי איזה איש בכיר, דווקא בקהילת המודיעין, אומר, הטייסים הם כמו אבירים של פעם. הם צריכים להבין שתוך 20 שנה אין טיסות מאוישות קרביות. כלומר, לשם זה הולך העולם. זה נכון? זה בהחלט עלול להיות ככה, יותר ויותר משימות של חיל האוויר עוברות להיות מבוצעות על ידי כלי טייס בלתי מאוישים. אז כבר לא את העניין של בנות בנים. בסדר, תקשיב, מה שטוב לביטחון מדינת ישראל, זה מה שצריך להוביל את זה. קיצור, זה לא טוב, זה מה שהוא אומר. הוא אומר, הוא אומר, דבר מעניין. אני אומר לך בצורה הכי ברורה שיכולה, מה שטוב למדינת ישראל, ואם צריכים פחות כלי טייס מאוישים ויכולים לעשות את זה, מה שטוב למדינת ישראל. חד משמעי, חד משמעי. חד משמעי. חבר הכנסת מתן כהנא, לשעבר שגריר ישראל באום, שמכיר טוב מכולנו את ההוויה האמריקאית. ערב טוב. שלום, ערב טוב לכם. תגיד, ערב טוב באמת למדינת ישראל? זה לא ערב טוב. ערב מותח, ובהחלט משמעותי, לא רק למדינת ישראל, לאזור כולו. אנחנו עוקבים אחרי התוצאות. אם סגן הנשיא ביידן מנצח מחר או מחרתיים, זה משמעותי מאוד, בייחוד בנושא ההסכם הגרעין עם איראן. ביידן אומר בצורה מאוד ברורה, הוא לא משקר, הוא לא מסתיר, הוא אומר, אני חוזר להסכם הגרעין, נקודה. אני אשפר אותו, יתקן אותו, אני חוזר להסכם של אובמה. מבחינתנו זה מסוכן, זה בעייתי, ולכן אנחנו צריכים להיערך למצב כזה, הפעם לא לבד, יחד עם מדינות נוספות באזור, שגם הן חוששות מחזרה של ארצות הברית להסכם הגרעין. זו אולי הזדמנות למדינות ערביות נוספות ככה לעשות מחטף רגע לפני... שביידן נכנס לתמונה ולעשות גם הסכם נורמליזציה, שלום עם ישראל? לצערי אני חושב שזה פחות ריאלי, כי הרבה מהמדינות האלו עשו זאת על מנת
לרצות את ארצות הברית ולהרוויח נקודות שם, בייחוד סודן, וברגע שבארצות הברית, אם יהיה ממשל חדש, הם יחכו למלך החדש, לרצות אותו, ואולי בעוד חצי שנה, שנה, הם יעשו משהו עם ממשל ביידן. וזה מוביל אותנו, דני, אתה, אי אפשר שלא להסכים עם הניתוח שלך, אבל מוביל אותנו לסיפור הפלסטיני, כי המפלגה הדמוקרטית, אני מניח, תרצה לחזור במדיל המאה של טראמפ, ולחזור למתווה הנורא של קלינטון ושל אובמה. נכון, צריך גם לראות מי יגיע לבית הלבן עם ביידן. אני מכיר את ביידן, הוא איש חביב, לבבי, הוא לא שונא את ישראל. אבל אם הוא יביא איתו את הצוות שעבד עם אובמה למשרד החוץ, לבית הלבן, יש שם מטען רע, יש דם רע, הם יעשו לנו חיים קשים. אם הוא יביא איתו אנשים חדשים, נוכל לעבוד איתם, לבנות אמון, לשכנע, זה לא יהיה קל, כי הסביבה שלו, המפלגה שלו, היא מאוד מאוד ליברלית, והיא הלכה למקומות בעייתיים מבחינת ישראל, אבל הוא בטבעו, הוא לא בעייתי לישראל. דני, לסיום תגיד, מישהו מצליח לפצח את הסוגיה של היהודים בארצות הברית, הרוב עם ביידן, כל כך טוב היה לנו עם טראמפ, מה שם עובר ליהודים בראש? זה מאוד פשוט. נושא ישראל הוא לא על סדר היום של היהודים בבואם להצביע בבחירות. מבחינה מסורתית, הם הצביעו לדמוקרטים, בשנות ה-50 וה-60 אפילו אסור היה להם להתפקד במפלגה הרפובליקאית. לכן הם באופן טבעי נמצאים שם, וה-70% האלו זה דבר שהוא קבוע. זה לא ישתנה, לנו זה מאוד חשוב, הנושא של ישראל ויחס לישראל, להם יש נושאים אחרים של זכויות, הפלות, החזקת נשק, דברים שאנחנו לא קשורים אליהם. דני דנון, שגריר ישראל באום לשעבר, תודה רבה לך. תודה רבה, דני. תודה רבה, ערב טוב. ערב טוב. הפסקה קלה ומיד, נושאים מעניינים, מיד. טוב, עכשיו נראה את הכתבת סיכום שחיכינו לה מקודם. מקודם ראינו את הנאום העצוב של טראמפ, עכשיו הכתבה כן. שמסכמת. מה שקרה הלילה בבחירות בארצות הברית מטלטל את אמריקה. הסקרים נתנו יתרון די מובהק לג'ו ביידן, אבל בפועל הקרב די צמוד. טראמפ הגיע למטה שלו בוושינגטון זמן קצר לאחר תחילת ההצבעה, ונשמע אופטימי. We're doing very well in Florida, we're doing very well in Arizona, we're doing incredibly well in Texas. And I think we're going to have a great night. We're going to have a great night and we're going to have much more importantly, we're going to have a great 4 years. עוד לפני שנפתחו הקלפיות, יותר מ-100 מיליון אמריקנים כבר בחרו בהצבעה מוקדמת. ליד הבית הלבן התכנסו מאות פעילים מהמפלגה הדמוקרטית שמקווים שהמועמד שלהם ג'ו ביידן יהיה הנשיא ה-46 של ארצות הברית במקומו של טראמפ. הדרמה התרחשה לפנות בוקר כאשר התחילו להגיע תוצאות מהמדינות במזרח המדינה. תחילה פורסם שטראמפ ניצח בפלורידה ומאוחר יותר דווח שביידן ניצח באריזונה וכך זה נמשך עד הבוקר. כל צד טוען לניצחון ומאשים את הצד האחר בניסיון לבצע מחטף בתוצאות. ראשון, יצא לתקשורת ג'ו ביידן. I'm here to tell you tonight we believe we're on track to win this election. We knew because of the unprecedented early vote and the mail-in vote that it's going to take a while. We're going to have to be patient until the hard work of tallying the votes is finished. And it ain't over till every vote is counted, every ballot is counted. Look, you know, we could know the results as early as tomorrow morning, but it may take a little longer. As I've said all along, it's not my place or Donald Trump's place to declare who's won this election. That's the decision of the American people. שעות אחדות לאחר מכן הגיעה ההצהרה הדרמטית של דונלד טראמפ. This is a fraud on the American public. This is an embarrassment to our country. We were getting ready to win this election. Frankly, we did win this election. We did win this election. So our goal now is to ensure the integrity for the good of this nation. This is a very big moment. This is a major fraud in our nation. We want the law to be used in a proper manner. So we'll be going to the U.S. Supreme Court. We want all
voting to stop. We don't want them to find any ballots at 4 o'clock in the morning and add them to the list, okay? It's a very sad moment. To me, this is a very sad moment, and we will win this, and we, as far as I'm concerned, we already have one. ארצות הברית בחוסר ודאות ובלי הכרעה בתום מערכת בחירות סוערת. ייתכן שאת התוצאות נדע רק בסוף השבוע, ואולי אף מאוחר יותר. ובינתיים גוברים הסיכויים שמי שתכריע את הבחירות תהיה מדינת פנסילבניה, שבה הספירה תסתיים רק ביום שישי. לאור התוצאות הצמודות וחוסר האמון ההדדי, נראה שההכרעה בבחירות האלה תגיע לבית המשפט העליון, שם יש לרפובליקנים רוב. טוב, ראינו את הכתבה, נקווה אולי, אתה יודע, מתחילים לדבר, יש כל מיני קולות, אריזונה, לא אריזונה. אני מציע לא להכניס אנשים לפנטזיות. תראו, התמונה לא טובה, יותר טובה לביידן. אני תמיד מסתכל על הימורים, אני אוהב להסתכל על הימורים. על השחור? לא, כי החבר'ה שם כאילו לא משחקים, אתה יודע, אין פה הטעיה פוליטית. Money talk, bullshit walk, וכרגע 58% סיכויי ניצחון לביידן, זה מעבר ל-50%. ולא סגור, עוד לא סגור. אליל ביטון רוזן, אהלן, הצטרף אלינו. שלום, שלום. מתחילים להריח כאן בחירות, ראינו את הסרטון של הליכוד, עכשיו משהו בין ימינה לבין... כן, האמת, הסיפור בעצם שאנחנו מביאים הערב התחיל בצורה יחסית תמימה. חברת הכנסת מאי גולן מהליכוד מגישת הצעת חוק יסוד, שבעצם יטפל בכל סוגיית המסתננים, ובעצם יעשה סוף לכך שבגץ מסכל את הגירוש שלהם בכל מיני עתירות שהם מגישים אליו. החוק למעשה יגביל את חופש התנועה של אותם מסתננים שהוכח שהם לא חוקיים והם בעצם מאגרי עבודה. ואז אנחנו באמת באים ועושים את התחקיר שלנו ומגלים שהחוק למעשה הוגש כבר בשנת 2018, אז הייתה שרת המשפטים איילת שקד, ואז אפלה ופלא אנחנו מגלים על ידי מי שניסח בזמנו את החוק, עורך דין עדי ברוך, שלימים התמנה להיות יועץ במשרד ראש הממשלה, יש לציין. כן, בניקודניק, לא? אם אני לא טועה. שלמעשה כן. היא תרפדה את הצעת החוק לטענתו. איך הוא, היא תרפדה? הוא עומד מאחורי המילים. הוא אומר למעשה, אמרה לו, אין צורך בחוק. זה ציטוט שעורך דין עדי ברוך. מה החוק ספציפית אומר, חוק היסוד? הוא בעצם מגביל את האפשרות לעתור לבגץ. בעצם הכנסת תוכל לאשר את חקיקת החוק שיאפשר החזרת מסתננים אל מדינותיהם. מבלי בעצם היכולת לטפל את זה. זאת אומרת, זה לא משהו מוסמך, זו טענה שלו. כן, ואז בעצם לא צריך בעניין הזה לפחות את פסקת ההתגברות, שמנסים כבר שנים ארוכות כמובן לחוקק אותה. כמובן שגם יש לנו את התיעוד מאותו מסמך שבעצם מוכיח שבפרוטוקול של אותה ועדה שעלה החוק הייתה נוכחת באיילת שקד. אנחנו רק כמובן, לפני שנעבור לחברת הכנסת מאי גולן, אנחנו נראה את תגובתה. של חברת הכנסת איילת שקד, שאומרת, ההצעה עלתה פעם אחת לוועדת שרים לענייני חקיקה בתאריך ה-13 במאי 18. הוועדה לא הצביעה נגד, אלא דחתה את הדיון בנושא בחודש ימים. מוטב כי יועצי ראש הממשלה יקדמו בהקדם את חזרתם של המסתיינים מסודן למולדתם, במקום לנבור בחוקים מלפני כמה שנים. טוב, מאי גולן, כן, איתנו? מאי גולן, חברת הכנסת. אתם שומעים אותי? כן. שומעים, כן, שומעים מצוין. כן. הפנים שלך מראות פרצוף של ביידן עכשיו, אבל בסדר, נו, כל הליכוד בלחץ. בועז, אני מבקשת לקחת את זה חזרה. לקחתי חזרה, תגידי, הלל כאן מציג את הנושא הזה של המסתננים, מה יש לך לומר כאן? קודם כל, תמורה, תגובה בעיניי, לא לרצות לקדם חוק שלפני כמה שנים דובר בחוק קריטי וחשוב, אני רוצה שתבינו. אם עד היום התרגלנו לזה שהפתרון היחיד למאבק בהסתננות הבלתי חוקית היא פסקת התגברות, התרגלנו בצדק, מכיוון שאנחנו יודעים ששופטי בית המשפט העליון מעקרים ומסרסים כל חוק עקרוני שרוצה באמת לעצור את ההסתננות ולהוציא מפה את המסתננים הבלתי חוקיים שנמצאים כאן היום. אבל בעצם, אם נחכה עד שיהיה לנו רוב לפסקת התגברות, נחכה הרבה. ובפועל מה שקורה, המצב בדרום תל אביב ובכלל בשכונות שנכבשו על ידי המסתננים הולך ומחמיר מיום ליום. אני רק השבוע בוועדה שאני מנהלת בראשותי, ועדה לבחירות
מבחינת ההשלכות הכלכליות מההגירה הבלתי חוקית, חשפתי שיש אלפי לידות בשנה, ריבוי בלתי נתפס של המסתננים הבלתי חוקיים מאריתריה וסודן, וריבוי של מסתננים שקלטו שיש פה מדינה פריירית שאין לה מדיניות הגירה וממשיכים להגיע מכל רחבי העולם. מה שהחוק הזה בעצם עושה, הוא בא להיות חוק יסוד. חוק יסוד שמתגבר על חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, שהוא התירוץ האולטימטיבי של שופטי בית המשפט העליון. חוק היסוד הזה יהיה לא נתון לפרשנות, יוכל להתגבר על הכל, ושופטי בית המשפט העליון לא יוכלו לשנות אותו. מאי, חברת הכנסת גולן, יש בכלל אפשרות בממשלה הנוכחית להעביר את החוק הזה? יש לכם מספיק ידיים בשביל החוק הזה, או שזה סוג של הטרלה? אז בוא ותן לי לספר לך, בכלל לא הטרלה, כי מה שאני גיליתי בחודשים האחרונים, זה שעל החוק הזה הייתה התכנות מלאה באותו זמן שאני דיבר עליו. אבל זה חלב שלי בסדר, אבל על זה דיברנו בעבר, השאלה עכשיו. לא, זה מאוד, הרי זה מאוד מאוד קשור, שנייה, זה מאוד מאוד קשור למה שאני הולכת להגיד. ולמה הייתה לזה התכנות? מכיוון שהשמאל הציוני, שכמעט ולא קיים היום, אבל השמאל הציוני שהיה אז בדמות בוז'י הרצוג, ושהיה אז אפילו כחלון, הוא לא שמאל, אבל כחלון שהתנגד לפסקת התגברות, אבל הסכים לפסקת התגברות סוג של, זה לא פסקת התגברות, אלא לחוק יסוד ההגירה ספציפי שיטפל בהסתננות הבלתי חוקית, היה לזה רוב, ולכן אין שום סיבה שלא יהיה לזה רוב היום. כן, גם השמאל נכון. שנמצא היום, גם השותפות הקואליציוניות שלנו, של כחול לבן, שמדברות על זה שהן לא רוצות כביכול לפגוע בכוחו של בית המשפט, אין להם שום סיבה להתנגד לחוק. אוקיי, זה יהיה מעניין, זה חוק חשוב ואין ספק. מה הוא אומר, שנייה, כן. שתזכרו מה הוא אומר. הוא בא להגן על מדינת ישראל לא רק לפתרון הזה של המסתננים, אלא חוק יסוד הוא נצחי, ולכן הוא יגן על מדינת ישראל לכל השנים הבאות. זה מה שנקרא להגן על גבולותיה, ריבונותה ומשילותה של מדינת ישראל. זה חוק קריטי וחשוב, ואני מתכוונת להילחם עליו. חברת הכנסת מאי גולן, תודה רבה, נצח ישראל לא ישקר. תודה רבה. ואנחנו עכשיו עם צחי הנגבי, חבר הכנסת צחי הנגבי, השר לענייני התיישבות. שלום, אדוני. שלום. אנחנו, אתה יודע... בטר משחקים, ואתה נמצא פה מתעסק בשטויות, טראום, ביידן. והייתי יכול לשבת עכשיו ליד אלי אוחנה. אני קצת משקיף מלמעלה, כי מכבי חיפה עליכם. בסדר, אוקיי. יצאתם בנס. לא, אני אומר, תשמע, אנחנו יכולים לדבר, אתה שחקן מאוד מאוד רציני ובעל ניסיון. אתה מודאג? כי בוא ניקח בהנחה שביידן ניצח. אוקיי, ראשית, אנחנו השרים זהירים, מאופקים ומרוסנים. אבל בוא נאמר שיהיה ממשל דמוקרטי. והוא כמובן יכול לנסות ולאתגר כמה וכמה נושאים שקודמו על ידי הממשל הנוכחי. הדבר היחידי שלדעתי יכול להיות בעייתי, לא הפלסטינים, לא תהיה מדינה פלסטינית, זה מנוי וגמור, אני חושב כבר עם כל הציבור בישראל, אובמה נכשל, קלינטון נכשל, אני לא חושב שביידן יכול לעשות משהו. הוא יכול להציק, אבל לא באמת להחזיר. גם ריבונות לא יכולה להיות עכשיו, זה צריך לשכוח מהדבר הזה. ריבונות זה תמיד החלטה שלנו, עשינו את זה בירושלים, עשינו את זה ברמת הגולן, עדיף היה לעשות את זה עם ממשל אמריקאי, ואם נחשוב שזה צריך לעשות, אני חושב שזה אפשרי. לא, אבל אמר ראש הממשלה שללא ממשל אמריקאי הוא לא יעשה דבר כזה. כשהממשל התנגד, אז קיבלנו תמורה. אבל הממשל האמריקאי התנגד בשעתו לרמת הגולן בזעם ובחריפות. אני רוצה לדבר על הבעיה האמיתית, זה איראן. כי מה שעשה טראמפ בנושא הזה, באמת בעידוד ובגיבוי של ראש הממשלה, ואני חושב גם רוב מדינת ישראל הייתה מאחורי ראש הממשלה בעניין הזה, מלבד האופוזיציה שהייתה הזויה בנושא, זה לעשות סוויץ' של 180 מעלות בנושא האיראני, ורואים תוצאות, כלכלת איראן בקריסה, בכל פרמטר שאתה מודד הם על סף תאום. יש את המדיניות שנשיא ארצות הברית הוביל, שנקראת maximum pressure, לחץ מקסימלי, היא עובדת, והעולם בכלל מתנגד לה, גם סין, גם הודו, גם בריטה רוסיה, כמובן אירופה, ולמרות זאת, התוצאות באיראן משמעותיות. האיראנים הצליחו לדחות ולדחות ולדחות את הקריסה עד ה-3 בנובמבר, בתקווה שיהיה מהפך. אם אכן המדיניות הזאת תשתנה ולא יהיה לחץ מקסימלי ויחזרו אל הסכם הגרעין, המשמעות המעשית, וזה מה שמדאיג, זה שבסוף אנחנו נגיע לאימות ישראל-איראן. כי אנחנו לא נוכל לשבת מנגד. אז יכול להיות שיש פה לימון שאפשר לעשות ממנו לימונדה בהקשר של המדינות הסוניות. נדמה לי שגם הם נמצאות בטראומה אדירה עכשיו. הם ציפו והם רצו את טראמפ. ויש להם טראומה מימי אובמה. זה מחזק את הקשרים הללו? מחזק מאוד. אני חושב שהרגע שבו נפל הפור אצל מנהיגי מדינות ערב המתונות ובעיקר המפרציות, זה ראש הממשלה ניצב בקונגרס, עומד מול נשיא
של מדינה ידידותית, שיש איתה ברית הכי אינטימית בעולם, אבל לא חושש להחציף פנים במרכאות, ולהתמודד עם הנשיא בביתו, במשכנו. אני הייתי אז יו"ר ועדת חוץ וביטחון, הייתי היחיד שהצטרף לנאום הזה של ראש הממשלה, והיה מרתק לראות איך הקונגרס, ברובו המכריע מלבד כמה עשרות שהחרימו, פשוט עומד ומוחא כפיים למנהיג האמיתי במרכאות של הסיפור האיראני, כנגד המדיניות של נשיאם, כולל הדמוקרטים ברובם. והם נרגשו מזה, אני אז הייתי יותר מאוחר לשר לשיתוף פעולה אזורי, שוחחתי לא פעם עם מנהיגים במדינות המפרץ, היחיד שאני יכול לחשוף שנפגשתי איתו בעת ההיא בוושינגטון היה יוסף אלוטייבק, הוא כבר חשף את הצד הזה שלו שהוא בעד שלום, אבל ראיתי את ההשפעה שזה עשה. וזה כבר אין דרך חזרה, זאת אומרת, גם ממשל הפוך לא יכול להחזיר אותם מלחבור לישראל במאבק על עצם קיומה. ולכן, אני בעניין הזה לא פסימי. בוא נחזור לזירה שלנו אחרי הבחירות בארצות הברית. הסיפור של חוק הגיוס עם בגץ עכשיו, זה מה שאולי יביא את החרדים לקחת אותנו לבחירות? תראה, יש חוק גיוס שאני חושב שאפשר לקבץ סביבו תמיכה גדולה מאוד בכנסת הנוכחית. זה החוק שמשרד הביטחון בשעתו גיבש. החרדים האמינו שהם יכולים... מה שליברמן לא רצה. מה שליברמן... לא, הוא דווקא רצה. התחמק ממנו. הוא דווקא רצה. כן, אבל זה לא על הפרק, ובסופו של דבר גם בסיבוב הראשון, החרדים התנגדו. עשינו שינוי אחד שהיה על דעת החרדים ולא פגע בחוק, שהממשלה היא לא היא זו שתקבע את יעדי הגיוס, אלא שר הביטחון. זה היה דבר שמקובל על החרדים, לא היה בשום בעיה. ליברמן באמת לא הסכים לאמץ את השינוי הזה, הוא אמר, לא משנים אפילו במילה. בדיוק. מטעמים פוליטיים. אנחנו, אם יש לנו רוב בכנסת, אפשר להעביר את העניין הזה ולשים סוף סוף קץ למחלוקת של 72 שנים. כן, אבל זה גם כאן, כאילו, התחושה היא לא שאני אומר שחס וחלילה, לא חושד בבגד שהוא פוליטי וכו', אבל אתה יודע, אנחנו רואים, מדינת ישראל לא משתלטת על תלמודי תורה, מדינת ישראל יכולה לגייס פה את הציבור החרדי, זה בעצם חוק, שוב, זה, אני רוצה להגיד ישראבלוף, אבל זה כן, זה קצת ישראבלוף שכולם פה, כולם יודעים שהולכים לחוק הזה, כולם יודעים שאין לו שום משמעות בעצם בעולם האמיתי, אתה לא תוכל לכפות את המחזות. בדיוק, ברגע שאתה, הרי אם לא עושים כלום, המשמעות היא שלכאורה, המשטרה הצבאית צריכה לעבור מבית לבית ולגייס כל חרדי בכוח. זה החוק. חתונות של 1,000 איש במגזר הערבי, וגם שם המשטרה לא נכנסת. זהו, אז אתה בצדק אומר, זה לא ריאלי, בוא נמצא חלופה ריאלית. החלופה הריאלית היא חוק שמאפשר גיוס בתנאים שהצבא זקוק להם. זה החוק שמדובר בו. אבל זה מעלה שאלה, אתה יודע, זה בכלל משילות. אתה יודע, אני כבר מנסה לייצר איתך פה שיח אחר. הקורונה באיזשהו דרך הייתה קצת באה על זבוב לחברה הישראלית, יוציא את כל המתחים, את כל השסעים וכו', ואתה רואה שבעצם היחידים שאתה יכול לכפות עליהם משילות וריבונות זה מי שמסכים לזה. זאת אומרת, רק האזרח הנורמטיבי הישראלי שמסכים. שזה בסוף 95% כן, אבל, כן, אבל עדיין אנחנו רואים... גם במגזר החרדי, כן. לא נעשה איתם... לא, אני מדבר על המגזר הערבי, למשל, עלייה מטורפת עכשיו. אוקיי, אבל מה היה בסגר השני? לא בכוח, אלא באמת מתוך הבנה מעמיקה של המשמעויות של החתונות האלה, הם הפסיקו. לא בגלל הכנסות, כי כמו שאתה אומר, אי אפשר להגיע לכל חתונה עם 5,000 שקל כנס, כי אין מספיק שוטרים שיכולים לכתוב את הדוחות. אבל הייתה ירידה. הבעיה תמיד שאחרי הירידה בתחלואה, יש איזו תרבות אצלנו משום מה, שכאילו הסכנה חלפה. זאת אומרת, בקורונה זה לא כמו בכיפת ברזל שהרתה את הטיל, ויש צפירת הזקה וזה נגמר. פה זה לא נגמר. כן. ואת זה אנחנו צריכים להמשיך ולהפנים ולהחדיר לאנשים. אז מה שאני שומע ממך, שר הנגבי, שדווקא מחוק הגיוס, משם לא יבוא הבחירות, ומה כן? כי אתם לא מסכימים על כלום. יש בחירות. זה, יהיו בחירות. זה כבר אנחנו רואים. זאת אומרת, יש פה בכחול לבן כנראה בשלה ההבנה שהם בנסיגה, הזמן לא מרפא את הצלקות שיש להם בציבור שלהם, וכמה שיותר מהר ישרדו. או שמאמינים שביבי מצמץ ו... יענה לאולטימטים שלהם. זה אני יכול להעיד שזה לא יקרה. אבל יש הסכם, השר הנגבי. אני שאלת את השאלה מבחינתם. הם באו, שמו כתף, לא משנה אפשר לריב אם הם באמת עזרו בממשלת אחדות או לא. אבל הם אמרו שהם באים. חתמתם איתם הסכם, הסכם רוטציה. נראה עכשיו שאתם לא רוצים לקיים את הסכם הרוטציה. והשאלה היא, מה לגבי קיום הסכמים? ראש הממשלה אמר, ואני מאמין לו, אני מכיר אותו מספיק שנים לדעת, שכשהוא, יש טריקים שהוא עושה, אבל כשהוא חותם, הוא חתם בונפידה, הוא חתם באמת מתוך הבנה שזהו, הולכים פה לשלוש וחצי שנים, אולי יותר, אולי ארבע, של שותפות, ויש לזה מחיר, והרוטציה זה המחיר. אבל הוא לא יכול באמת להבליג אל מול תופעות הולכות ומתעצמות של יריקה בפניה של הקואליציה. הסיפור של ועדת הבחירים,
ציבור לא חי את זה, זה לא חשוב. לא, זה משמעותי ביותר, אתם יודעים כמה זה חשוב. לנו, כמחנה לאומי, שרוצה סוף סוף לגבש מתווה של משילות, והם מצפצפים על זה, וניסנקורן אומר, לא, זה ועדה פוליטית. מה זאת אומרת ועדה פוליטית? ההסכם הוא פוליטי, המפלגות פוליטיות, אם תהיה רוטציה בגלל הפוליטיקאים, אם יהיה תקציב מדינה זה כי 120 פוליטיקאים החליטו על זה, גם הסיפור הזה הוא פוליטי. וצריך לזכור גם שבסופו של דבר כחול לבן גם מושכים לבחירות, אנחנו רואים את אשכנז. אני לא יודע מי מושך שם, זה גם שאלה. כאילו, שאלתי כמה שרים שהיו פה, ואני באמת מנסה להבין. אגב, ברמה הזאת, זה כל כחול לבן רוצה ללכת לבחירות? לדעתי גנץ לא. אני הייתי יו"ר ועדת חוץ וביטחון בכל השנים שהוא עלה למעלות לפני שהוא נהיה רמטכ"ל, אבל שהוא היה בתפקידים הבכירים, כולל סגן רמטכ"ל. יש לי איתו שיח, אני לא חושב שהוא מרמה אותי, הוא באמת לא רוצה בחירות. כנראה יש שם כוחות. נפגע שם מבנט, אגב, בנט מאשים אתכם עכשיו בהאשמות חמורות, בשיסוי, בפילוג, בכישלון מוחלט במדיניות הקורונה. תשמע, אין לו ברירה. בנט הוא ראש אופוזיציה, או לפחות בתוך הימין הוא האופוזיציה העיקרית. אפשר יהיה לדבר איתך? אני שואל באמת, אתה פוליטיקאי ש... לא, עזוב, לא אגיד שבחה בפניך. אבל זה נראה שאדם הרע שיש שם בין שני האישים האלה, זה יוכל אחרי הבחירות הבאות, כאילו אפשר יהיה לסדר את... לדעתי, ההיגיון של הערכים המשותפים שלו ושלנו, חייב להתגבר על המשקעים. איך הוא יאמין לכם להסכם? נניח יהיה הסכם, נניח אחרי הבחירות יהיה הסכם. הוא יגיד, תראה, מה עשיתם לרוטת של שגץ? עושים כמו טבחים, שבוע שבוע. עוד שבוע, שבוע, הוא וביבי רוטציה, ואז כל שבוע, אתה בוחן את זה מחדש. תשמע, זה מטורף. אפשר לומר שכבר היו משברים. לא, כן. רגע, שאני אומר, לא, אבל... ובצד ראש הממשלה. למאזנינו חסרי חוש ההומור, נגיד שזה היה... כן, כן, זה היה הבדיחה, לא לצטט את זה, זה עוד יותר. זה לא באמת שבוע, שבוע. אבל אני מסכים איתך שיש בעיית אמון, הדדית, ראש הממשלה יש בליבו הרבה על בנט... ולהפך. מקדמת דנא, וגם ההפך. אפשר יהיה לבנות מחדש את האמון. אתה חושב, זאת אומרת, אתה בתור פוליטיקאי ותיק, אתה אומר, זה לא דבר בלתי... אני לא רואה, האמת, לא יודע אם נגיע לבחירות, אבל אם נגיע לבחירות... אמרת שכן. אני לא יודע, יש לי הערכה. כן. אבל אני אומר, אם נגיע לבחירות, סביר שהקואליציה הבאה תכלול... אגב, זה קולות שאני שומע גם מתוך ימינה, מבחירי ימינה, מבחירים ביותר בימינה. טוב, זה... אז... הם ישבו עם הימין, שמענו פה גם רק בשבוע שעבר. אני חושב שלבנט באמת, כמי שמכיר אותו, יש לו השקפת עולם, הוא לא ימכור אותה וישב עם מרץ ועם הרשימה המשותפת. אז לכן, בסוף, זה מחנה הלאומי. השר צריך ינגד. בסוף, כן, בסוף גם בתוך... המכות הכי כואבות זה בין אחים. תודה רבה. תודה. הפסקה קלה ואנחנו מיד חוזרים. ועכשיו אנחנו עם ישראל גנץ, ראש מועצת מטה בנימין, שלום אדוני. לילה טוב. קיבלתם את מה שאתם רוצים, פחות חלק מהחבר'ה שלכם במועצת יש"ע. טראמפ, שאמרתם שהוא, מה הם אמרו משהו, שהוא פוגע בהתיישבות? כן, כן. הנה הוא לא, יש את ביידן, ואפשר להכריז על ריבונות, בואו נשמח. קודם כל אני מקווה שזה עוד לא קרה. ואנחנו, כידוע לך, אני מניח, הייתה תפילה של ראשי מועצת יש"ע, את שלשום במערת המכפלה להצלחתו, ואני מניח שגם ידוע לך שרוב מוחלט של ראשי מועצת יש"ע רצו ועדיין רוצים בניצחונו של הנשיא טראמפ, ועשו ויעשו הכל כדי לעזור לו. כן, אני רק התרחסתי ליושב ראש מועצת יש"ע, עד כמה שאני יודע, אתה אדוני, ראש המועצה האזורית מטה בנימין, המועצה עצמה, ראש המועצה התבטא כך, אני מניח שעכשיו קצת חמוץ בתחושה חמוצה, כי לפחות... לא קצת, הרבה. אני אומר, זה כבר לא יהיה פרידמן, זה כבר לא יהיה גרינבלט, זה יהיו אנשים אחרים. זה כבר לא יהיה נסיעות לקונגרס ולהיפגש עם אנשים. שאלה אם יש פה איזשהו, גם מבחינתכם, אתה יודע, היום, כולנו עושים סוג של חשבון נפש, הם גם בא במועצת יש"ע. לא, אני לא מרגיש כך. וצריך לראות את זה בראייה רחבה הרבה יותר. קודם כל, זה בעיניי נושא כבד ורציני. הבחירות האלה בארצות הברית משמעותיות מאוד לעולם כולו, וגם למדינת ישראל, הרבה מעבר לגבולות יהודה ושומרון, בנושא ביטחון מדינת ישראל, בנושא איראן, בנושאים רחבים הרבה יותר, ולכן נמדתנו על טראמפ לא נמדדת רק ביהודה ושומרון, אנחנו משתדלים להסתכל בראייה רחבה. אין ספק שזה ישפיע גם למה שקורה פה, בכובד ראש. זה לא אומר עכשיו שכל דבר בתוכנית טראמפ היה צריך לעשות אותו, אבל אין ספק שהיה פה, ואני גם מקווה שעוד יהיה, למרות שהסיכויים כרגע הם לא נראים כך, אבל זה עוד יכול לקרות, שיהיה נשיא שאוהב ואוהד את מדינת ישראל ושומר על ביטחונה.
כן. טוב, אנחנו את התוצאות הסופיות אנחנו נדע ממש ממש בימים הקרובים, ואז נדע. ישראל גנץ, ראש מועצת בנימין, סליחה שיוצאתי עליך את ה... אתה יודע, את שאלות הלכייני, אבל אין מה לעשות, אתה במועצת יש. תודה רבה לך. תודה. אבל אראל, אראל, בהזדמנות זו נגיד, שעם כל הכבוד לנשיא אמריקאי, מה שקורה ביהודה ושומרון מתחיל ונגמר, קודם כל, בממשלת ישראל. אפשר לזרוק הרבה על ארצות הברית ועל הסיטרה. על זה אני לא חלוק. ישראל גנץ, תודה רבה. תודה. תודה על הדברים. אתה יודע, יש דבר אחד, הכל מלמעלה בסופו של דבר, וגם אולי במזמן המהפכי, פתאום גשר. הנה, וגם עינון, בואו. יש שיטפונות, וליאור סודרי, מטאוטק, שמצטרף אלינו, אלן. ערב טוב. מה אתם מבשלים לנו, תגיד? לא רק זה ביידן ישר השמיים בוכים, או שאולי ההפך... נכון. נפסו אתכם בהפתעה, עשה הגשם. לא, לא, לא ממש. מאתמול אנחנו רואים שינוי משמעותי במזג האוויר. החלו גשמים כבר אתמול בלילה, מלווים בסופות רעמים, הגשם מתחזק הבוקר. אפילו היה לנו הצפות באזור חדרה, אשדוד, yeah. ירדו 50 מילימטרים של גשם בתוך שעה, בכל אזור אשדוד ויבנה, כמות זה גשם. זה משהו שבא וחולף או שזה מצפה לנו בהמשך עכשיו? זה מצפר. עכשיו המערכת מתחזקת שוב בשעות הקרובות, ואנחנו כנראה שנקבל את אותם תמונות, גם במהלך הלילה וגם מחר בבוקר. וואו, נצטרך לקראת אתה, אולי נבוא אליך. אתה יכול, יש לי אוהל, יכול לך אוהל בחצר. תגיד לי, סתם. תגיד לי, תגיד לי, לא, תגיד לי, ואנחנו הולכים כאילו גם שבוע הבא, המערכת נמשכת? כבר מחר בערב המערכת תיחלש מעט. מתי חוזרת השמש? בקטנה, די אסור להגיד את זה, אבל מתי? כנראה לקראת יום ראשון, אנחנו קוראים שינוי. שבת בלי שמש. בלי שמש מעונן, ואפילו גם סיכוי לגשמים, ואפילו גם קיים סיכוי לשיטפונות, גם במהלך הלילה. אבל נובמבר זה חודש לא לפעמים הביא אותך בחמסינים מטורפים, דצמבר, זה יכול לחזור עוד דבר כזה? כן, ברור. לפחות עד סוף החודש. כן. צפויים לנו עוד... יש צפוי עוד ימים חמים? כן, כנראה שכן, אנחנו נקבל תקופות של גשם, ותקופות של ימים חמים יותר. יפה, כי יוצא לך לים, אתה יודע. הסבא הישראלי. הנה, תשקיף, שימו לב. ראשון, שבת, כאילו, רביעי חמישי, תראה, אז קראתי את זה הפוך. רביעי חמישי, ברום אמריקה. עינון, מה אתה אומר על מזג האוויר? שלום! עזוב אותך, עזוב אותך. או, מבסוט, מה קורה? ניצחתם לי אתמול פה בחירות. העיקר ניצחנו, איך קוראים לתיכון הזה? בבליך. בבליך. בבליך, טראמפ ניצח. אתמול היה לנו שידור נהדר. כן, היינו מעולים. אתם מזכירים אמריקה, אז עכשיו מדווחים שביידן עוד מעט יצא לדבר עם הצהרה. טוב. סליפי ג'ו. סליפי ג'ו. קצת התעורר. אבל אנחנו יודעים את כולנו. סליפי ג'ו, וייק. קודם כל, אל תיפול רוחכם, עד שזה לא נגמר, זה לא נגמר. אוקיי. יש שופטת חדשה בבית המשפט העליון באמריקה, היא תנצח את הבחירות. תודה, אוהב דקל. כן, אבל אני אומר, אני אומר זה... הלך כבר לסוף. מה, אבל איך אתה, בקטנה, לפני שאתה נכנס לפטריוטים, כמה, ברמת כמה אתה מופתע? אני הייתי בטוח שהוא ינצח, ואני עדיין לא בטוח שזה לא יקרה. אני סומך עליו, אני רוצה לסמוך עליו. אני הייתי בטוח שהוא ינצח, אני לא מבין את זה. אתם שניכם שונים, אתה אוהב ללכת על הפסימי. הוא בחרדות. ממש. אני לא חרדות, אמא שלי פולניה. ואתה עוד רוצה לשים אותי באוהל, מי ישמור עליי? נו, זה כאילו... אתה כבר מראש יודע שזה הולך לך. קודם כל, לא לתת להם את התענוג שאנחנו ב... לא, לא באבל בכלל. לא לתת לרשעים הארורים האלה את התענוג שאנחנו זה. הם לא מבינים דבר אחד, יש בורא. יש מנהיג לבירה, ונצח ישראל לא שקר, ועם ישראל בדיוק. והם אמרו שסליפי ג'ו טוב לישראל, אז בואו נבדוק אותו. סליפי, יאללה, יפה, אני לא בסליפי ג'ו. מה אני יכול לעזור? מה אתה יכול לעזור? מה קורה אצלנו בפטריוטים? מה קורה אצלנו בפטריוטים? אז קודם כל נדבר על סליפי ג'ו. כי באמת לא דיברנו עליו הרבה זמן. שהוא הולך להיות נשיא ארצות הברית, וזה דבר מעניין. היה איזה ניסיון פיגוע בשומרון, נדבר עליו, בעד, נגד, כאילו... וכל הכבוד לחיילי צהל, צריך לומר. חיילי צהל שפועלים, מגיבים ומחסלים, כל הכבוד. מה עוד? לא זוכר, היו כל מיני דברים. גם הסליפי ג'ו, לא? על הצנזורה של טוויטר. זה אמרו, אני פתחתי בזה, חוצפה. הם מצנזרים את נשיא ארצות הברית. כאילו, מי אתה, ג'ף דורסי? זה חתיכה. הם יצנזרו ככה גם את ביידן? זאת השאלה. אם יש טענה לקונספירציה ולגניבת בחירות, הצנזורה הזאת מחזקת את החשד. כאילו, למה אתם... עזוב, גם יש שם כל מיני בעיות וזיופים. מה, אתה מאמין להם שבדואר פתאום כולם... פתאום במקמות, בום. ביי, סליפי ג'ו. עזוב אותך, זה שקרנים, לא מאמין להם למילה. אתה מאמין לשופטים שם. אבל היא השופטת שהוא עושה בחדשה. אלא בסוף היא תיתן את החזוק, עזוב, אני אחי, זה אלה, היא תרצה. הכי מפחיד. היא תשחק איתם טיקי טקה,
היא תגיד, אה, הכנסתם אותי לעדיון, עכשיו אני אראה לך, תראה. מהסקרים, והזה, תשמע, זה דיקטטורה, אנשים מפחדים להגיד שהם מצביעים לטראמפ, אתה מבין איזה דבר זה? בסוריה מפחדים להגיד אם אתה מצביע למישהו אחר שהוא לא אסד, אתה מבין? באמריקה הם מפחדים להגיד, תחשוב איזה אימה, איזה טרור, שלא יפטרו אותם מהעבודה. אנשים שאני אומר להם בישראלים, בוא אני אראיין אותך בבוקר שאתה מצביע לטראמפ, הוא אומר לי, לא, אשתי אמריקאית, היא מפחדת שאני אתראיין. אדוני, אז בוא נספר לך יותר חזק. יש לך חצי שנייה. יש לך ישראלים פה שמצביעים לביבי, בעלי עסקים, אנשי עסקים אחרים, מפחדים לפתוח את הפה. ברור. סותמי פיות. טוב, זה ככה אני אשאר. טוב, להתראות, שלום, ביי. אני הולך הביתה. טוב, לך. ביי. ביי. ביי.